שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת גבינה במיקרוגל. המצרכים הם 300 גרם גבינת ריקוטה, 300 גרם גבינה לבנה, ביצה אחת, 4 כפות סוכר, 2 כפות שטוחות קורן פלור וכפית תמצית וניל. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הגבינות ואת הביצה. ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את הסוכר, הקורן פלור והתמצית וניל, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני משמנת מעט את התבנית ויוצקת את התערובת לתבנית. אני מכניסה את התבנית למיקרוגל למשך 10-12 דקות. לאחר 10 דקות תבדקו אם צריך עוד 1-2 אם העוגה לא נוזלית. אני מפזרת מעל פיסטוקים טחונים. אני מקשטת עם ריבת אוכמניות. אפשר לקשט עם מה שרוצים, אגוזים, פיסטוקים, פירות, מה שבא לכם. אני מכניסה את העוגה למקרר לשעתיים. אני מכינה לנו קפה וחותכת פרוסות מהעוגה.
עוגת גבינה מאוד טעימה ב3 דקות הכנה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.